קיבלנו רמות דיוק מסוימות, איפה אנחנו עושים? יש לנו מכונה שהיא בעצם מאוד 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 מדויקת. אוקיי, והיא גם מחוברת למחשב ככה שאנחנו יכולים לשמור את המידע, יכולים לעבד אותו, יכולים לקבל אינדיקציות שהמחשב יכול לחשב לנו כל מיני דברים, כמו למשל צורות גיאומטריות, שנגיד החלק צריך לעמוד באיזושהי דרישה גיאומטרית, הוא צריך למשל להיות ברדיוס, כאילו צריך להיות איזשהו נגיד גליל עם רדיוס מסוים, וזו הדרישה שלי, כן? וכאילו, ולבוא ולמדוד, באמת שהרדיוס הזה מתקיים בצורה ידנית, זה מאוד קשה, כאילו, לבוא ולמדוד כל פעם עם הקדים. וככה אני יכול פשוט לבוא ולגעת בנקודות מסוימות, זה נותן לי גם מה הרדיוס שלו, וגם מה הסטייה שלי, וגם מה זה נותן הרבה דברים. אוקיי, היא מאוד מדויקת, היא עובדת בשלושה צירים, זה נקרא CMM, Central Coordinate Measuring Machine, אוקיי? CMM. Coordinate Measure Machine, אוקיי? שבעצם מה זה אומר? זה עובדת על, כאילו יש לו מערכת צירים, שלצורך העניין הראשית שלה הוא פחות יותר איפשהו פה, אוקיי? ציר X, ציר Y וציר Z, אוקיי? ומה שהיא עושה היא, בכל רגע ורגע אתה נוגעים עם הגשש הזה באיזשהו חלק, והוא אומר את הנקודה במרחב של אותה מכונה, את הקואורדינטות של אותה נקודה שנגע. זה כל מה שהמכונה הזאת מייצרת. ואפשר לעשות עם זה בעצם המון דברים, כאילו מבחינת מדידות. יכול למדוד כאילו חלק מהמרחק שלו מכאן לכאן, אוקיי? איך זה עובד? כאילו כרגע אני לא יכול להזיז אותה, כי זה צריך להזרים לחץ אוויר לתוך המסילות שלה, ואז בעצם זה מאפשר לזה לזוז, כי אחרת זה כאילו, כיוון זה כל כך הדוק שם, הכל בפנים, זה לא זז. אוקיי, אז נגיד, אני נותן לציר X אוויר, אוקיי, אז אני יכול להחליק את זה על גבי ציר X. נותן לציר Y, אני מזיז את כל הגשר. ציר Z, מאפשר לי להרים ולהוריד את הגבול. אוקיי? עכשיו, שלב ראשון שאני משתמש במכונה הזאת, אני צריך להביא אותו לקואורדינטה 45, 45, 350, זאת אומרת לאזור הזה. הגשש צריך להגיע לאזור הזה. אוקיי, אז אני פותח אותם. רואים שיש שם רמזורים אדומים, ככל שאני מקרב אותם, Z כבר בגובה בסדר. אוקיי, עכשיו ציר Y הגיע וציר X, כולם הגיעו, אני נועל, סבבה, לוחץ שם. זה עכשיו כאילו, הוא פשוט עושה קיול למכונה. לוחצים אוקיי, אתה רואה, ועכשיו הוא אומר, זה 45, 45, 355, תלחץ שם עוד פעם, תסגור את החלון הזה. תסגור, כן. תעשה אוקיי, אוקיי, תסגור. יופי. אוקיי? ועכשיו המכונה עובדת ואנחנו הולכים להתחיל לעבוד. איך אנחנו עובדים?